שלומכם מאוד. שלומך. המקום, אני מצטערת, אבל מאוד יפה. יחסית לבית עלמין זה פשוט כמו בן עדן. נגיע אליו פעם. כן, כולנו. אל מעבר לאופק ולזמן, ואנו ניפגש מפעם לפעם. בחגיגת חייך שלעולם אינה נגמרת. אחד הזיכרונות הכי חזקים שלי עם ניסן זה הסקי האחרון שלנו בחרמון. כשאני על החרמון גולש, אני מחייך ונזכר. לא גלשתי ובכיתי, גלשתי וחייכתי איתו. אני רואה את התמונה שלו, כמו כל המשפחה, מאוד יפה. ניסן היה הבכור בעצם, כן? כן, השוטר ש... עשה את כל המשימות של היחידה האווירית. המלחמה התחילה ב-12 ביולי. אנחנו לא ידענו מתי מגייסים אותו למילואים כדי לבצע את המבצע שהיה ביום האחרון של המלחמה, של הטסת של החיילים לתוך לבנון. אחד המסוקים שהנחית את הלוחמים בעומק שטח לבנון הופל על ידי אנשי חיזבאללה. שמענו את הידיעה ב-9 בערב, אז לא היה עוד שום דבר עד שהתחלנו לצלצל ולנסוע, לשאול אותם מה קרה. פשוט נסעתי לטייסת שלו. עדיין היה לי כל הזמן במחשבה שאני נכנס ורואה אותו שם, והוא אומר לי שקרה להם משהו נורא, אבל כאילו, אבל הוא שם. בא אליי מפקד הבסיס ושאלתי אותו מה קרה, זה אומר שניסן היה במסוק שנפל. שאלתי אותו הוא אמר לי ישר שהוא מת. זהו, הדבר הבא שאני זוכר זה שהלכתי, הייתה שם איזו תעלה בצד ונשכבתי שם. וזה מה שאני זוכר. לי היה ברור שאני חייב להגיע להורים, ולקחתי את האופניים ובאתי לפה. אמא הייתה בסלון, היא שואלת אותי מה, ואז כשאבא יצא, אז... אמר, זה הוא. בזה נגמר הסיפור. התחילו באמת החיים החדשים. החיים החדשים זה החיים שאחרי שניסן להירק. צריך לשקם את עצמנו, לעמוד על שתי רגליים. לי הלוח שנה השתנה מאז. יש את האביב, הפריחה, השמחה, ואם זה בא יום הולדת, שזה אירוע שהוא מצד אחד, אנחנו חוגגים אותו, אנחנו מציינים אותו במשפחה, ויש את יום הזיכרון. ומשם זה מוביל ל-12 לאוגוסט, שהתאריך שניסן נהרג, וזו תקופה קשה. ועם הגשם הראשון, לפחות אצלי, אני מרגיש שזה הקלה. כן. אני מאוד מחכה. זו הרגשה שאני חושב משותפת את כולנו. חמוטל ארגנה לנו את יום השנה עם הפתעות גדולות מאוד. עשינו לכל אחד תעודת סוף שנה, וזאת לתעודה כי עמוס ורחל שלו, הורים שכולים, סיימו בהצטיינות יתרה שנת אבל ראשונה, בציון 100. הייתי רוצה לדעת מה אתם מצפים ממני, מה אתם מרגישים ששיר יכול לעשות לכם. אני חושב שלכולנו באיזשהו מקום היה חסר שיר על ניסן. דיברנו על זה הרבה בעינינו, וזה דווקא בא טוב. לי ניסן היום נשאר בתור לחיות. בואו נחיה, בואו נעשה את החיים שמחים. היה לי מפגש מרתק באמת, וגם מאוד אופטימי. באמת, נתן לי המון כוח, המון המון כוח. צריך ללמוד מכם. האמת שבאותו יום שחזרתי מעברון, הרגשתי שאני פול, שאני מלאה בידע ובהשראה, וכתבתי אותו באותו יום. אחרי איזה שבוע הלכתי לאוראל והתחלנו בבניית השיר. נפגשנו ומשהו רק אפילו במבט שלה שהיא סיפרה לי, היא ממש לא ידעה להגיד אם היה לה עצוב או היה לה מצחיק. לגמרי. עצם המשפט הזה הרגשתי שאני לא צריך עוד יותר הסברים ממנה, כאילו כבר דמיינתי אתכם בראש שלי. רציתי באיזשהו מקום, רציתי טיפה איזשהו תקווה, מה שאתם נתתם לי להרגיש. אני הייתי די מתוח לראות מה יצא מזה. כי בסך הכל זה צריך עכשיו להיות שיר שלנו.
ענן והנה מטוס ועוד גל מתקרב אין מנוס הנה סוסים דוחים בנרים נמוכים הנה עוד יום ועברו כבר יומיים זוגות אוהבים בין ארבעים חלון פתוח לרווחה ואפילו השמש ברחה והנה אתה מביט כמו גדול כמה אושר כביכול היית לפני שנייה בינך ואינני מבינה איך היית קורא לי חייתי, חייתי את החיים שלי חייתי חייתי את החיים שלי אני התרגשתי איך שהתחיל השיר. עוד לא שמעתי את המילים, רק המנגינה. ושמעתי את ניסן. הערבית שנכנסה לתוך השיר מתחברת לי למקום הזה של לגדל את הבת שלי ואת הילדים שלנו ואת הילדים אחרת. עם היכרות ועם פחות פחד ועם פתיחות ומתוך תקווה שהדבר הזה יביא לאהבה ולחיבור ולפחות מלחמות. אני רואה בשיר איזושהי צורה שהיא גם ממש מכניסה גם לראש וגם ללב את הזיכרון, אבל הזיכרון החי. זה שיר אהבה על מישהו שהלך. זה יותר חזק אפילו מהכאב, ואני חושב שזה יותר מקרב אותי לניסן מאשר הכאב. מעניין אותי היה לדעת אם הוא היה שומע את השיר, אם הוא היה... איך הוא היה מרגיש, אם הוא היה שר את הפזמון, את חייתי.